הבא בתור, אדר הרשקוביץ. כן, שלום. תקשיבי. אפשר להישאם? כן. גלאי. כן. היי דוקטור. היי, מה נשמע? האמת לא משהו, מה אני אגיד לך? מה זה היה? כל יום ראשון אותו דבר. כל יום ראשון? כן. מה נשמע משתנה? לא יודעת, אחרי כל הסוף שבוע, מטורף, סיבות, בלאגנים וזה, פתאום לקום יום ראשון, מתמטיקה, פיזיקה, אין לי עצבים, נו. וואי, את יודעת? במקרה, לא מזמן, המציאו לזה תרופה חדשה מדהימה. וואלה, כדורים? למה לא יודעת? לא, אל תדאגי. אז הסירופטוט הזה, זה סתם מר כזה מגעיל? לא, הנה. עושים מה שאני רואה, כוס אחת. מה זה, סירופ? שתי. תפוז, מה זה? פנדה. טעים? מה, תוך כמה זמן זה משפיע? 3. מה זה? יו, איזה מגניב? טוב, שומעת, קחי את הכסף, כמה זה? מרגישה מעולה? כן, בטח, ביי. וואו, כל כך הרבה כסף, קרה לה להרגיש כל כך טוב. חסן אותו גם. וואו, אני מרגישה כל כך מושלם. אני יכולה לעשות שופינג.